בסדר, תגיד, אלצ'קו, אתה חושב שהתחפשו אליך בפורים הזה? אני יודע ש... אני שמעתי שדווקא הרבה אנשים רוצים להתחפש אליי בפורים הקרוב. אני שמחה שזה לא מביך אותך שמתחפשים אליך השנה. אבל למזלך, אולי הגיע מישהו שמושך טיפה, אבל טיפה יותר תשומת לב ממך. מה אומר? תסתכל. אנחנו עד סגולה של טרנדים, לא מגבשים דעה. במקום לצאת להפגין כאן נכנעים לצו אופנה. בפורים כל שנה אנחנו מגיעים לשיא. איכשהו לכל העם יש את אותו רעיון מקורי. כולם השנה יחפשו לקדאפי. כולם השנה יחפשו לקדאפי. אז הנה עוד רגע באמת הכל נגמר וכולם יעברו לטרנד הבא. מה יהיה אחרי זה אלצ'קו? מה? מה יהיה אחרי? בכלל אני לא נוטה לחשוב על דברים כאלה מה יהיה אחרי. אני מעדיף לחיות את הזמן הנוכחי.